להבין שהחמ"ל הזה הוא בעצם המשכיות של מה שקרה פה במבצע עמוד ענן. כבר אז פתח כאן חמ"ל מאוד גדול שהגיע לתפוצה מאוד רחבה של יותר מ-20 מיליון אנשים. יש לנו אתר www.israelunderfire.com שבו אנחנו מרכזים את כל החומרים אותם וכל השפות שיוכלו להשתמש ולפנות באופן ישיר לקהילות. הייתי יכול לשבת בבית ולהסתכל על הטלוויזיה ולראות 24 שעות חדשות, אבל העדפתי באמת לקחת איזשהו צד אקטיבי. אני עדיין עוד לא גויסתי למילואים, אז אני יכול להגיד שאת התרומה שלי כרגע אני נותן בעצם במה שאני טוב בו, שזה עיצוב גרפי והסברה. אני חושב שבמערכה הזאת ספציפית כבר די הרבה זמן התקשורת, המדיה וההסברה זה משחקים תפקיד מאוד מרכזי בכלל במלחמות, בטח בזירה הבינלאומית, ואני חושב שיש משהו שאני יכול לעשות גם בשמון הזמן שלי, גם באמצע תקופת המבחנים, אני יותר משמח לעשות את זה כאן ולעזור להסברה הישראלית. זו תמונה שהסתובב המון, שהם אומרים שזה ילד קטן בעזה, וזה באמת מסוריה שקרה לפני שנה, משהו כזה. ויש לזה מיליון מיליון שותפים, כי את רואה שיש פה אלפי אנשים שפשוט מעבירים את זה הלאה והם לא יודעים שזה לא מעזה, אז כאילו. וכשאת רואה את זה, מה את עושה בעצם? אני מחפשת את התמונה, ואפשר לעשות בגוגל, אפשר לעשות search Google image for this image. אז אם את עולה לגוגל, הם מראים לך את כל, כאילו, איפה כל התמונות שזה מקודם. אז אני חוזרת ואני רואה, סיריה. אני אומרת, זה לא נכון, אתם צריכים לבדוק מאיפה החומר שלכם, תדעו שזה לא באמת עזה, שאתם צריכים לדעת שזה לא מה שקורה פה, ולפעמים אנחנו גם אומרים, ישראל לא עושים דברים כאלו, אבל הרבה זה כאילו, תבדקו את החומר שלכם לפני שאתם משתפים את זה לכל העולם. אני חושב שההצלחה הגדולה פה זה הרוח של האנשים, ההתנדבות, ההבנה של חשיבות המשימה וההצלחות הקטנות שמייצרות את התמונה הרחבה של אנחנו מצליחים להזיז משהו בערימה העצומה שנקראת הסברה בניו-מדיה. לא, כל כך עצום, מצליחים לראות אותנו מזיזים דברים בנושא.